פליטת האח הגדול, מעיין חודדה, התראיינה ביום חמישי שעבר לאתר מאקו, וסיפרה על הפרעת האכילה ממנה היא סובלת. תחת הכותרת "הפסקתי לאכול, התמכרתי לרעב", היא מספרת על 40 הקילוגרמים שהשילה ממשקלה, על ההידרדרות במצבה הבריאותי, ועל הקושי שלה להשתלב בתעשיית הבידור בגלל משקלה ועקב תדמיתה. הכתבה מלווה בתמונות של חודדה כשהיא מדגמנת פריטי לבוש. על גבי התמונות מופיעים ציטוטים שלה הנוגעים לדימויה העצמי הנמוך, ותחתיהן מופיעים שמות חברות האופנה אותן חודדה לובשת. מאקו משחקים כאן משחק כפול. במעטה של כתבה חברתית שבאה לעורר את חמלתו של הקורא, מאקו מחזקת את שורשי התופעה אשר נעוצים בעולם הדוגמנות. כתבה אשר מסקרת את הצד האפל של תעשיית הבידור לא יכולה להציג הפרעות אכילה כאסתטיות וכמודל לחיקוי. אמנם אין אפשרות לנקות את תקשורת ההמונים מתוכן שיווקי, אך במקרה הזה, עורכי מאקו בחרו להתעלם מהקשר הסיבתי הברור והמוכח בין שתי תופעות לשם עשיית רווחים מסיפורה האישי והכואב של חודדה. ממאקו נמסר הרעיון נועד לעורר דיון ולהציג את הסכנה של תופעת ההרזיה. מכיוון שכך, לצד התמונות הובלט טקסט המתייחס באופן ישיר למחיר שמשלמת חודדה על המראה החיצוני. ואף מילה על התוכן השיווקי.